ערב טוב לכולם. אנא היכנסו אחרונים, סגרו הדלתות וסגרו טלפונים סלולריים למי ששכח. אנחנו נפתח עם זמרת הסופרן רעות ונטוררו והפסנתרן רני אורנשטיין, שיבצעו אריה מתוך האורטוריה בריאת העולם מאת יוזף היידן. בבקשה.
נותרה עוד הרצאה אחת בסדרת מדוע לשנת הלימודים הנוכחית. זאת תהיה הרצאה בעוד שבועיים. היא תינתן בשפה האנגלית. הנושא הוא The Music of the Prime Numbers, מוזיקת המספרים הראשונים. פרופסור מרקוס דוסאוטוי מאוניברסיטת אוקספורד, האיש מפורסם בכל העולם ביכולתו לתת הרצאה במתמטיקה ברמה פופולרית לקהל הרחב. לכן אל תיבהלו לא מהנושא ולא מהאנגלית, וכולכם מוזמנים להרצאה האחרונה בזאת מדוע. אני לצערי לא אוכל לארח את ההרצאה הזאת. יש לי פה אי הבנה, פה כתוב 26, 26. זה או ב-21 או ב-28. איפה אסנת? זה או יום ראשון שבוע, זה בטוח? טוב, אז סליחה, תיקון טעות. פה בפרוספקט כתוב ה-26 ביוני, שזה יום שישי, זה בוודאי לא נכון. מתקן אותי שבתאי שזה בשבוע הבא ביום ראשון, דהיינו ה-21 ביוני בשעה הרגילה. אז עם חבר סליחה על הטעות, הטעות הראשונה במשך השנה, טוב שקראתה פעם אחת, בלי טעויות, היו חושבים שאנחנו פרפקט. אוקיי, להרצאה של היום. אנחנו שמחים ומתכבדים לארח את פרופסור אבישי מרגלית. פרופסור מרגלית אמנם בא מעבר לים, הוא פרופסור במכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון, ששלח אלינו רק בשנה הזאת מלי שני מרצים, אבל הוא בעצם אחד משלנו. במשך 41 שנה הוא לימד כאן באוניברסיטה העברית, וזה מקומו בעצם. הוא גם למד באוניברסיטה העברית פילוסופיה וכלכלה בהדרכת פרופסור יהושע בר אליאל. הוא סיים את הדוקטורט בפילוסופיה כאן באוניברסיטה העברית, ומאז אחר כך היה שנים רבות איש סגל בחוג לפילוסופיה. כיום הוא משמש כג'ורג' קינן פרופסור במכון ללימודים מתקדמים בפרינסטון. הוא כיהן כמרצה עמית ופרופסור אורח באוניברסיטות רבות בעולם, מהטובות שבהם, באוקספורד, בהרווארד, בפרינסטון, ברלין, פראג, פירנצה, ניו יורק וכולי. שלושה מספריו יצאו בהוצאת הרווארד: עבודת אלילים ב-1992, חברה אגונה ב-96, ואתיקה של זיכרון ב-2002, זה הנושא של ההרצאה שלנו היום. הוא פרסם גם ספרים ומאמרים בנושאי תרבות ופוליטיקה, ביניהם ספר שנקרא אוקסידנטליזם ב-2004. והוא עוסק בתחום הרחב של פילוסופיה, אולי מן הראוי שלקראת סוף השנה נצא קצת מהתחומים היותר שימושיים, מעשיים, יישומיים, בתחומים השונים, ונרחיב למרחבי הפילוסופיה. פרופסור מרגלית זכה לכמה וכמה פרסים יוקרתיים, ביניהם פרס פינוזה מאמסטרדם ב-2001, ורק לאחרונה, ב-2007, פרס אמת כאן בארץ, אחד הפרסים היוקרתיים ביותר למדענים אומנים. אני מזכיר לכם את אופי ההרצאה, שעוד 50 דקות הרצאה, והקהל מתבקש להיעזר בסבלנות ולהישאר לדיון שיימשך מיד אחר כך כרבע שעה. פרופסור מרגלית, בבקשה. כמו ששמעתם, שמי אבישי, ומי שהציג אותי הוא אבישי, אבל הייתה דמות אחת בתנ"ך שעולה על כולנו והיא אבישג. ואבישג, אחרי הלילה הראשון עם המלך, כינסה מסיבת עיתונאים, לא באוניברסיטת בר אילן, אבל... ושם היא נשאלה: מה למדת?
מהלילה הראשון. אז היא אמרה, למדתי את ההבדל בין יש לי הכבוד ויש לי העונג. אז יש לי הכבוד והעונג להיות פה היום, אחרי שלא הרציתי שנים מספר באוניברסיטה. ואולי אתם, ממראה הקהל, כולכם זוכרים עוד את סיפור יישובי על אבל פן, שכאשר נפתחה תערוכת ציורי התנ"ך שלו, דיזינגוף לפי גרסה אחת, אחרים לפי גרסה אחרת, פתח ואמר שאבל פן הנציח את התנ"ך בתמונותיו. אז אני לא עומד להנציח את התנ"ך בהרצאה שלי על זיכרון, אבל אני אעשה שימוש בתנ"ך. זיכרון הוא נושא שכמעט הפך לתעשייה בשנים האחרונות, מכיוונים שונים ומשונים. חלקם ברורים מעליהם, חלו התפתחויות בחקר המוח ובניסיון לאתר אתרי זיכרון ומבני זיכרון, וכמובן בפסיכולוגיה הקלינית עניין הזיכרון ובעיקר ההשפעה של טראומות על זיכרון היא שאלה מרכזית ואחת מהשאלות הטיפוליות החשובות שמשיקה לשאלות שאני אעסוק בהן היא כמובן השאלה האם טוב לשכוח או האם טוב לזכור, האם זיכרון כחלק ממה שאנחנו יודעים, האם מוסיף דעת, מוסיף מכאוב. והשאלה הזו היא שאלה קשה גם מבחינה מוסרית לגבי כל מטפל, והשאלה היא כאמור מה לשכוח, האם טראומות מן הראוי שישכחו או יש להעלות אותם בזיכרון. כל אלה הם עיסוקים חשובים ובהם כמעט ולא אגע. עניין אחר שמשיק להרצאה היום הוא הנושא שהוא הפך למרכזי, בעיקר עם נפילת הקומוניזם ונפילת ברית המועצות, והיא השאלה של פוליטיקת הזיכרון. איך מדינות שונות, מה הן עושות, מה השלטון עושה כדי לשלוט בזיכרון הקולקטיבי, מה הוא מעלים, מה הוא מחדד, מה הוא מנציח. ואנחנו מכירים את הוויכוחים ואת הרגישויות שעולות אצלנו, שמות מקומות, מראי מקומות, כל אלה הם נושאים שעניינם הוא לעתים קרובות פוליטיקת זיכרון. הניסיון לקבוע את המרחב הציבורי ואת הדיבור דרך נושא מרכזי, והוא הזיכרון הקולקטיבי. את הביטוי הזה אני מיד אנסה לומר עליו משהו. אני רוצה לעסוק בנושא שלא נידון כנושא עצמאי, והוא הנושא של אתיקה של זיכרון. האם יש ציוויים, האם יש ציווי מוסרי או חובה מוסרית לזכור? ומה לזכור? זה בעצם השאלה הגדולה שאני רוצה לשאול. מי שעסק בשאלה הזאת באינטנסיביות רבה במשך דורות, זוהי ההגות הדתית. למשל, ביהדות יש חובות זיכרון. יש שש חובות זיכרון, לחלקם כמעט נשכחה עילת הזיכרון, כמו לזכור את שרת מרים, או אפילו זכר עמלק, לא ברור בדיוק מי זה עמלק ומה בדיוק הוא עשה. אבל חובות הזיכרון המרכזיות הן חובת הזיכרון של זכור ושמור את יום השבת, והנושא השני הוא זכר יציאת מצרים. ואני דווקא רוצה להתחיל
מחובות הזיכרון האלה, שהן חובות בעלות משמעות רבה לנושא שאני רוצה לעסוק בו. אחת מתפיסות המוסר המרכזיות היא הרעיון שביסוד המוסר עומדת הכרת תודה. שיש לנו חובה למי שהיטיב עמנו. והחובה היא חובת תגמול ראוי למי שהיטיב עמנו. והטובות המרכזיות הן טובה לעולם כולו, לכל בני האדם, היא הבריאה ובריאת האדם. ובעצם השבת, זכר השבת, בעלה הוא זכר הבריאה. וזוהי החובה הכללית על כולם. ולעם ישראל יש חובה ספציפית, כקולקטיב, זכר הכרת הטובה על יציאה מבית עבדים, על יציאת מצרים. כלומר, הרעיון הבסיסי הוא שיש חובה כלפי המיטיב, והחובה הזאת היא חובה לדורות. המקרה אפילו של השבת זה זכור ושמור, אבל הנושא הוא קודם כל נושא של זיכרון. עכשיו אפשר לומר שסוג הזה של אתיקה היא אתיקה פאודלית, ביסוד כל תפיסה פאודלית או תפיסת מונרכיה, עומד הרעיון שהמלך הנוכחי או מישהו בשושלת, מקים השושלת או אלה שאחריו, היטיבו עם הנתינים והם בעלי חוב. ולכן מקור הציוויים של המלך או של השליט או של הפאודל הוא הצורך החיוב או מקור החיוב הוא הכרת תודה. אז יש אספקטים שיכולים להיות בעייתיים בדיוק ברעיון הכרת התודה, אבל התפיסה המרכזית היא שיש חובות זיכרון, כמו שיש חובות אמונה. עכשיו, אם רגע חושבים על הנושא הזה, זה נשמע דבר משונה מאוד. אחד מעיקרון מוסרי ברור מאליו הוא שאם אני חייב לעשות משהו, אז אני גם יכול לעשות אותו. ואינני מצווה ואיננו מצווים בדברים שאיננו יכולים לעשות. עכשיו אני עומד לפניכם ואני מאמין שאני נותן הרצאה. האם אני יכול עכשיו להחליט שאני אאמין שאינני נותן הרצאה? זה לא ברשותי, זה לא ביכולתי. האם אני יכול להיות מצווה ולהאמין אם האמונה איננה ביכולתי? אני יכול לצוות או להיות מצווה להרים את ידי, ובזה זה ביכולתי, ביכולתי גם שלא להרים את ידי, אבל אינני, לכאורה לפחות, לא, אינני מסוגל שלא להאמין, להאמין שאינני נותן הרצאה עכשיו. זה אני מאמין שאני עושה. אנחנו עושים מניפולציות באמונות שלנו. אנחנו עומדים בבוקר לפני הראי ומכניסים את הבטן כדי להאמין שאולי אנחנו קצת יותר רזים ממה שאנחנו. אנחנו מותחים את הפנים כדי שהקמטים יוסרו. אנחנו עושים הרבה מניפולציות של הונאה עצמית, אבל בעיקרו של דבר אמונותינו אינן ברשותנו. ולכן השאלה, איך, מה פירוש לצוות על אמונה? ושאלה אחרת, איך אפשר לצוות על זיכרון? האם הזיכרון הוא נתון לי להחלטתי או לרצוני? אז זהו עניין אחד. ואכן, אחת מהקריאות החשובות לסובלנות דתית באה מתוך הטענה שהדת יכולה לצוות על התנהגות בפרהסיה, יכולה על התנהגות בכלל, היא לא יכולה לצוות על אמונות ודעות
ואין חובת לבבות. לא תחמוד איננו משהו שהוא ברשותך או לא ברשותך. אפילו ג'ימי קרטר אמר שהוא חמד בלבבו. כך שהשאלה האם יש חובת לבבות או חובת אמונה או חובת זיכרון נראית על פניה בעייתית לגבי השאלה האם זה ברשותנו, האם אנחנו חופשים בשאלה האם, מה לזכור ואיך לזכור וכיוצא. ובכן, הטענה היא שאנחנו מחלקים למשל את השרירים לשרירים רצוניים ולא רצוניים. אמרתי עכשיו ששרירי היד שלי הם רצוניים. שריר הלב שלי איננו רצוני, אבל אני יכול לפעול על שריר הלב באופן לא על ידי מתן פקודה. אני יכול להתחיל לרוץ ולהאיץ את קצב הלב, ואני יכול להשפיע על אמונותיי על ידי אימוץ אורח חיים שיביא לכלל אמונה. והרעיון של לא לשמה בא לשמה הוא רעיון של אימוץ אורח חיים מביא לסוג מסוים של הפנמה או לסוג מסוים של אימוץ אמונות ודעות, וכך לגבי זיכרון. עכשיו, הנושא שאני רוצה להידרש אליו קשור גם לזיכרון אישי, ובעיקר לזיכרון אישי אפיזודי, לאירועים שקרו בעברי ובעברו של כל אחד מכן, כאינדיבידואל, כיחיד. לא זיכרון של, לוח הכפל, אלא זיכרון של אפיזודות, של אירועים, וזיכרון קולקטיבי. עכשיו, בזיכרון קולקטיבי, אני מבחין בין זיכרון משותף וזיכרון כללי. כל האנשים שהיו עדים להופעה של צ'אושסקו בעת נפילתו, באותה כיכר מפורסמת, כאשר התחילו המשרוקיות לשרוק, וזאת הייתה תחילת נפילתו, זוכרים כל אחד את האירוע שהיה בכיכר. נניח שצ'אושסקו היה משתלט בכוח הסקוריטטה ומשליט שוב את שלטונו. איש לא היה מעיז לדבר על מה שהוא ראה בכיכר. אבל כל אחד זוכר את מה שהוא ראה בכיכר. זהו זיכרון כללי, אבל לא זיכרון משותף. זיכרון משותף הוא זיכרון שבו יש העברה ודיבור וחלוקת עבודה של זיכרון. אנשים ראו אספקטים מסוימים, העבירו. וזיכרון קולקטיבי, אני מכר מדבר על זיכרון משותף, לא על זיכרון כללי. ולעיתים קרובות, הרבה מאיתנו, שותפים לזיכרון קולקטיבי, לא על ידי זה שהם זוכרים באופן מפורש את האירוע, אבל הם מרושתים לכאלה שהם יכולים למלא את הזיכרון. וכך נוצרות סביב זיכרון משותף, לפי חלוקת עבודה, קהילות זיכרון. וקהילות זיכרון הן יחידות חשובות מאוד בעולמנו. הייתי כמעט אומר שקהילות זיכרון הן אולי הנושא החשוב יותר מאשר הנושאים האחרים של לאום ודת וכיוצא בזה. מי הם קהילות הזיכרון? כשאלה גם פוליטית וגם מוסרית. ואכן, היחידות שתיארתי, לאום ודת, הן קהילות, בדרך כלל קהילות זיכרון טבעיות. אני מיד אסביר מה, באיזה מובן אלה הן קהילות, אלה הן מועמדים טבעיים לקהילות טבעיות. הקהילות הזיכרון הם כאלו שאם למשל נזכרים מעשי הנאצים
מעשי נקמה של הנאצים בלידיצה, או באורדור, או בפוטיאן. אז קהילת הזיכרון של צרפת זוכרת את אורדור, ושל צ'כיה את לידיצה, והולנד זוכרת את הכפר שלה. כלומר, יש רשתות שזוכרות יותר את האירועים המרכזיים המכוננים בזיכרון של הקהילה. כמובן שיש מגע בין קהילות ומעברים בין קהילות, אבל יש קהילות זיכרון. אני חושב שנושא ש... הנושא או העניין שלי בזיכרון עלה מכל מיני כיוונים, אבל אני מנסה לשחזר, וכך ניסיתי לשחזר כשעסקתי בנושא של אתיקה של זיכרון, את ה... בעצם את ה... מה קרה אצלי בבית. והייתי יכול לומר שבין אבא ואמא היה מחלוקת. אמא חשבה שהעם היהודי נרצח, ומה שנשארה זה רק נשארנו נרות נשמה, וקהילת זיכרון היא רק של נרות נשמה. זה כל תפקידי. ואבא חשב שזה תמונה איומה, שזה מה שהארמנים אימצו את התמונה הזאת, ושתמונה, קהילה חיה לא יכולה לבנות את עצמה רק כקהילת זיכרון, כנרות נשמה, אלא לבנות עתיד, ובעתיד הזה גם העבר ייזכר. לא להיות ארמנים הייתה, אני זוכר, אמירה שהייתה עומדת וחוזרת. אז השאלה על איזה אוריינטציה בונים את הקהילה, אוריינטציה עתידית, אוריינטציה על העבר, היא כמובן שאלה קריטית לנו פה, גם פוליטית וגם מוסרית. עכשיו, אני רוצה לעשות הבחנה בין אתיקה ומוסר. עכשיו, לכאורה זה הרי המילה אחת היא ביוונית והשנייה היא בעברית. בין ethics and morality, אחת באה מהיוונית והשנייה מהלטינית. אבל אני רוצה להבחין ביניהם. יש שני מיני יחסים שאנחנו נמצאים בהם עם בני אדם. יש יחסים מעובים ויש יחסים רזים. למשפחה, לחברים, לאהובות ואהובים, לעם, לקהילה, יש לנו לעתים קרובות יחסים מעובים. לזרים, לאנשים שהתואר היחיד שמבחינתנו רלוונטי זה היותם בני אדם, יש לנו יחסים רזים. מוסר, לפי הבנתי, עוסק ביחסים הרזים. אתיקה עוסקת ביחסים המעובים. אתיקה מסדירה את יחסינו המעובים. מוסר את יחסינו לאן אחרים רק מתוקף תואר אחד, וזה היותם בני אדם. ויש מתח לא פשוט בין אתיקה לבין מוסר. בין השאלה מתי השיקול האתי הוא מרכזי, מתי השיקול המוסרי הוא מרכזי, מה מאלץ את מה. והשאלה שאני רוצה לשאול, האם חובת זיכרון, אם יש כזו, היא חובה אתית, במובן שאני פה עכשיו תיארתי, או שהיא חובה מוסרית? האם יש חובה שמוטלת על כל בני אדם לזכור איזה שהם אירועים? או האם זאת חובה של מי שמצויים ביחסים מעובים? עכשיו, כמעט, יש אופי כמעט טאוטולוגי להגיד, יחסים מעובים, בדרך כלל יש להם היסטוריה של יחסים, והזיכרון הוא מרכיב מרכזי בהם. לכן אין יחסים מעובים כמעט ללא זיכרון. אני אומר כמעט כי יש איזה פה כל מיני התפלפלויות, אבל לצורך העניין
זוהי אמירה מספיק טובה. ואני ארצה לומר שבעיקרו של דבר, חובות זיכרון הן חובות אתיות, לא חובות מוסריות. הן מה שמסדירות את יחסינו המעובים. זוהי הטענה הכללית שעליה אני רוצה לדבר. עכשיו, יחסים מעובים הם בדרך כלל, המקרה הדגם ליחסים מעובים, זה כיוון אחד זה משפחה, וכיוון השני זה חברים. ויש לנו נטייה לראות את הלאום או את הקבוצה האתנית כמשפחה מורחבת, כהרחבה של מושג המשפחה. והמשפחה היא בדרך כלל, החובות של המשפחה הם באופן די ברור, לעתים קרובות, חובות כלפי הורים או כלפי אחים ואחיות, מבלי שנשאל לו אם אנחנו רוצים את החובות האלה. נולדנו אליה, גדלנו בתוכה. והכיוון השני, לפחות בחברויות, הרגשה היא שבהם היחסים הם יותר וולונטריים. אנחנו בוחרים את חברינו, או כמעט בוחרים את חברינו. עכשיו, הנושא של זיכרון עולה משום שמה שמקיים ומה שנותן עומק ליחסים המעובים שלנו, היחסים המעובים הטובים שלנו, כמובן שאנחנו, יש לנו יחסים מעובים גם, יש לנו שונאים אינטימיים שאיתם יש לנו היסטוריה של יחסים. אני מדבר על אותם יחסים שאנחנו מקנים להם ערך חיובי, כמו חברות או כמו משפחה. חובת הזיכרון היא חובה שבאה לקיים או לתת משמעות ליחסים המעובים. לתת להם עומק, לקיים אותם. התעלמות מזכרם של אנשים קרובים היא בדרך כלל חתירה תחת היחסים. והשאלה אם כך, לשמה אנחנו, למה חשוב לנו לזכור? מה עושה את הזיכרון לעניין כל כך מרכזי בחיינו? ואני אדבר בעיקר על זיכרון אפיזודי. השאלה בעיקר עולה, והקושי עולה, כאשר אנחנו חושבים על הנושא, האם על הקשר בין סליחה ושכחה. יש לנו הרגשה חזקה שלסלוח זה לשכוח. ושמי שפגע ביחסים מעובים, בעיקר ביחסים מעובים, והוא מבקש סליחה, או ראוי לסליחה, בעיקר מבקש סליחה. האם יש מובן ללסלוח בלי לשכוח? ואם אכן יש קשר מהותי בין לסלוח ולשכוח, איך ייתכן שיש חובות זיכרון? כאשר החובה כאן לסליחה היא חובה לשכחה. אז אני רוצה רגע לעסוק בשאלה של סליחה, ואחר כך לחזור שוב לעניין הזיכרון. כאשר אנחנו מתבקשים לסלוח על מישהו שפגע בנו פגיעה משמעותית, אין חובת סליחה בדרך כלל. ביהדות יש חובת סליחה. מי שמבקש
מי שאיננו תלמיד חכם ומבקש סליחה, אחרי 3 פעמים של בקשת סליחה, נטל ההוכחה עובר למי שצריך לתת סליחה ולא למבקש. כך ההלכה אומרת, או כך הרמב״ם אומר. תלמיד חכם יכול לבקש יותר, או אפשר לבקש ממנו יותר אם פגעו בכבודו, סליחה. לא הוא מבקש, אלא אם מבקשים ממנו. אבל הרעיון של מתן סליחה הוא בעצם איננו, אלא ניסיון, נותן הסליחה בעצם פועל כריבון. הריבון, המלך הריבון, האקט שלו של מחילה הוא אקט של מתן מתנה. הוא לא חייב לעשות את זה. הוא קובע את הסוברניות שלו על ידי חנינה למישהו שלא מגיע לו על פי הדין. בזה הוא מאשר את הריבונות שלו. מי שנותן סליחה, הפגיעה בו הייתה פגיעה בריבונותו האישית. מתן הסליחה היא החזרת הריבונות. היא לא חובה, לפי הבנתי, אלא היא אקט של מתנה, באותו מובן שמתנה אינה חובה. היא החזרת הריבונות. עכשיו, יש קשר עמוק בין אמנסטי ואמנזיה, בין מתן חנינה ובין שכחה. והשאלה המרכזית במעבר בין משטרים למשטרים, משטרים טוטליטריים שעברו להיות משטרים דמוקרטיים, אם זה ארגנטינה של הדיקטטורים או יוון, או ברית המועצות, או גרמניה הנאצית, או גרמניה של השטאזי. המעבר הזה ממשטר למשטר העלה את השאלה המרכזית, האם לשכוח או האם להזכיר ולזכור. האם אמנסטי זה אמנזיה? האם מתן סליחה או חנינה היא אמנזיה, היא שכחה, או האם זהו זיכרון, אבל מתנהגים כאילו זה, לא פועלים על סמך הזיכרון. כולכם מכירים את המקרה בבית המשפט, כאשר השופט אומר למושבעים, תתנהגו כאילו לא שמעתם את העדות הלא קבילה הזאת. שזה כמעט ערובה שהם יזכרו אותה. והרבה פעמים אומרים לכם, תשכחו מזה, והתשכחו מזה זה כמעט ציון לזכור. מה עושה השופט כשהוא אומר למושבעים, אל תתחשבו במה ששמעתם. הרעיון הוא לא שהם ישכחו, אלא שבמסכת הנימוקים שלהם להערכת המעשה, הנימוקים האלה שהם שמעו לא יובאו בחשבון. זה בכוחם לעשות. אין בכוחו לצוות עליהם, תתנהגו כאילו לא שמעתם. אין לזה גם מובן. או תשכחו. עכשיו, חלק גדול ממתן הסליחה, הוא להתנהג, הוא לא לשכוח, אלא לא לקחת בחשבון את הרע שנעשה. התנ"ך מבחין בין שני מונחים. האחד סלח, סליחה בתנ"ך היא רק מעשה שאלוהים יכול לו. בני אדם יכולים לשאת עוון עם מישהו, אבל לא לסלוח במובן שאלוהים יכול. יש שני מודלים מרכזיים לסליחה בתנ"ך. האחד זה מחיקת העבר, זה רק אלוהים יכול לעשות, כאילו זה לא, המעשה לא היה.
שינוי המצב של העבר, זה מעשה אלוהי. בני אדם יכולים לחסות על העבירה, זה כמו שאנחנו מוחקים שגיאה. אנחנו רואים את השגיאה מתחת למחיקה, אבל היא נמחקת על ידי קו. זה מה שאנחנו מסוגלים לעשות. סליחה איננה דורשת שכחה. סליחה דורשת שלא נפעל על סמך הרע שנעשה בעבר. זאת טעות לדרוש מבני האדם תנאי לסליחה שתהיה בו שכחה. אם ככה הם הדברים, הטענה היא שזיכרון קולקטיבי, בין אם זיכרון של מעשי נבלה שהקולקטיב שלנו עשה, ובין אם מעשי נבלה שנעשו לקולקטיב שלנו, בין אם מעשי תפארת שהקולקטיב שלנו עשה, ובין אם מעשים שהוא לא עשה, כל אלה הם חלק מההוויה המעובה של הקולקטיב. קולקטיב שיש בו יחסים מעובים. והחובת הזיכרון היא החובה לקיים את היחסים המעובים האלה. היא חלק מרכיב מהותי בקיום היחסים האלה. ולכן לבנות חברה על בסיס שכחה היא טעות. האחריות לעבר של החברה היא אחריות לכל עבר. בגרמניה התנהל ויכוח גדול. והוויכוח היה איך תראה המצבה לשואה בברלין. אחת ההצעות הייתה שתופיע כתובת לא תרצח. לא תרצח מאבד את הדבר המרכזי. שהקורבנות שבהם מדובר היו ברובם המכריע יהודים. ושהזיכרון הקולקטיבי הגרמני צריך לעסוק בשאלה הזאת. גרמניה לא עומדת עבור כל האנושות. לא תרצח היא קריאה לכלל האנושות. זיכרון וחובה לעבר היא החובה כלפי הקהילה השנייה. אלה הם שתי קהילות זיכרון שעומדות בקשר מסובך וקשה, ולכן ההנצחה לא יכולה להיות הנצחה שמעבר לקהילות. חובת ההנצחה היא חובה של התייחסות קונקרטית לקהילות הקיימות. עכשיו אני רוצה לומר משהו לסיום ולסיכום. יש חובות זיכרון לאנושות כולה. אותם מקרים שירערו את עצם המוסר. ביטויים של רוע רדיקלי. רוע רדיקלי הוא רוע שעניינו הוא לא מעשה רע כזה או אחר, אלא מעשה שמערער על עצם הרעיון שיש אנושות משותפת. הנאציזם היה כזה. ומעשים שבהם היו גילויים של רוע רדיקלי, הם חובת זיכרון לאנושות כולה. האם זה ננקינג, או מילאי, או המשטר הנאצי בכללותו. אבל הזיכרון האחר הוא בעיקרו זיכרון אתי, זיכרון של קהילות. מה קורה כשאין קהילה? מי יזכור את הקולקים? בזמן הקולקטיביזציה בברית המועצות נרצחו מיליונים של איכרים שהוכרזו על ידי המשטר כקולקים. מי שהיה בעל כמה פרות ומעלה הוכרז בעצם כקולק. הרצח היה בהיקף אדיר.
אבל אין קהילת קולאקים. אין זיכרון קולקטיבי לקולאקים. האוקראינים עכשיו נתנו על עצמם את זיכרון הקולאקים, כי הרבה מהם היו מאוקראינה. קולאקים הייתה יחידה, ניסיון בירוקרטי, עוד בזמן הצאר, סטוליופין עוד השר המפורסם, ניסה ליצור קבוצה של מעמד בינוני עיקרי. זאת קבוצה מלאכותית. היא לא הייתה קהילת זיכרון. והבעיה היא ליצור קהילת זיכרון איננה סיפור שהוא כולו ניתן למניפולציה והוא רק המצאה. קהילות זיכרון יש שמתקבלות, אוקראינה היא קהילת זיכרון הרבה יותר טובה מאשר אוסף מקרי של אלה שהוגדרו כקולאקים. ולכן השאלה מי יזכור מעלה את השאלה מי הם הקהילות הזיכרון. ואני חושב שהיום בשאלות שעוסקים בהן, בעיקר בשאלת הלאומיות שעולה, אני חושב שהדבר המרכזי שצריך לעסוק בו בשאלות הלאומיות הם שאלת הזיכרון. כלומר, אילו קהילות זיכרון, זה המאפיין המרכזי לאילו קהילות הם הקהילות שהן נושאות פוליטיות. הנושא הזה לפי דעתי, שהוא בנקודת החיבור בין מוסר של זיכרון ובין פוליטיקה של זיכרון, יהפוך לפי דעתי לנושא חשוב, והעדות לו היום היא לפי דעתי המאבק על הזיכרון הארמני. היטלר שאל מי יזכור את הארמנים? הוא שאל את זה לפני הפלישה לפולניה. מי היום זוכר את הארמנים? יש פרדוקס בשאלה הזאת, כי הוא לא יכול היה לשאול אותה אם הוא לא היה מניח שאנשים שנמצאים לפניו זוכרים את הארמנים. אבל השאלה היא מי זוכר את הארמנים הייתה השאלה של היטלר. היטלר התכוון בזה שהזיכרון הזה נמחק מן התודעה של שאר בני האדם. You can get away with the murder. יש זיכרון שבו מופיע מי יזכור את הארמנים של גנוסייד, הוא זיכרון של האנושות כולה. זיכרון של בתוך הקהילות צריך להיות זיכרון שמכונן את היחסים המעובים בתוך הקהילות. ואני חושב שגם אצלנו וגם בסביבתנו וגם במאבק ש הנטוש פה היום על הארץ הקשה הזאת, המאבק הוא בין שתי הקהילות, הפלסטינאית והיהודית-ישראלית, הוא במידה רבה מאבק בין שתי קהילות זיכרון, וקהילות שמתהוות כקהילות זיכרון, ובעיית הזיכרון היא לא בעיה שתיעלם מהר, והמימדים המוסריים שלה הם חלק ממה שנצטרך כל השנים הבאות לדבר עליו. אני מקווה אחרי פתרון פוליטי. תודה. תודה. נעבור לשאלות של הקהל. יש לנו פה מיקרופונים, אנא הרים ידיכם אם יש שאלה. כאן בבקשה. אתה ככה עברת על לזכור את זכר עמלק ככה ברפרוף, אבל אני חושב שזה מאוד בסיסי לחברה אם היא תתקיים או לא תתקיים לזכור את זכר עמלק. משום שנאמר שם שעמלק פשוט הרג את החלשים. ואני חושב שההבדל בין האתיקה היוונית במובן הספרטני היא בדיוק הנקודה הזאת בין תורת משה לבין המחוקק של ספרטה. אז רציתי לדעת למה אתה ככה עובר על זה כאילו זה לא קיים או לא חשוב.
שני עניינים. האחד הוא, אמרתי, הזהות של מי זה עמלק, אנחנו לא יודעים, אנחנו יודעים שהם זינבו במדבר, אנחנו לא יודעים מי הם. לגבי השאלה של עמלק, הצד השני של תורת משה זה שצריך להשמיד את עמלק, של גנוסייד. וגנוסייד זה לא סיפור שקל להזדהות איתו, אני חושב. אבל אני רוצה להגיד דבר אחר. היהדות הרבנית, היהדות החזלית, הסתייגה מאוד מסיפור עמלק. בני בניו של עמלק מלמדים תורה בבני ברק, נאמר. על חלק מגדולי ישראל נאמר שהם מזרע עמלק. אז הסיפור של עמלק לא תתקבל כפשוטו. לא זרע, אלא זכר. לא, מחות עם חיית זכר. זכר זה למכות כל זכר. זכר זה חד משמעי מה זה. זכר זה לא פה שיסירו את הפלקט ממייזר ויחליפו אותו בפלדמן. זה לא הסרת הזכר. בדיוק הרעיון היה של הסרת זכר, מחות תמחה זכר עמלק, זה שלא תשאיר לו שריד ופליט. על זה מדובר. ולא מדובר על שום דבר אחר. כן. מי עוד? אלון שם. בבקשה, בצד ההוא. כן. ימין. אם הבנתי נכון, אפשר? לא, אלון ההוא קודם, כן. הבנתי נכון, זה עולה מהדברים שבסיס הסליחה בכל הקשור לזיכרון הפרטי זה הסימון קו או הדחקה, כמו שאמרת, בזיכרון הקולקטיבי זה דווקא להגביר את הזיכרון, לחזק את הזיכרון. ואם זה נכון, אם המקרה כזה באמת אפשר להגיע לסליחה בכל מה שקשור לזיכרון הקולקטיבי בין שתי קהילות בשביל. כן, אני חושב ש... כמו שאמרתי, יש מתח כמובן, והרבה מאיתנו חושבים שאם אני ביקשתי ממך סליחה ואתה, יש לי הרגשה שאתה עדיין זוכר לי את מקרה, את המקרה שבו פגעתי בך, שאתה לא באמת סלחת. אני חושב שזאת טעות. אני חושב שזאת גם דרישה לא סבירה. הבעיה העיקרית היא מה שאפשר לדרוש מאיתנו, וראוי לדרוש מאיתנו לפעמים, זה שאני לא אפעל על סמך מה שזה. עכשיו השאלה, מה זה נקרא לא אפעל? האם, באיזה מובן אני לא אפעל? אם ניקח מקרה טריוויאלי, האינסטלטור התנהג ברשלנות גדולה בביתך, ופגע בצינורות, והשאיר מים, והכל דולף, הכל... והוא מבקש ממך סליחה ואתה סולח, האם אתה צריך להעסיק אותו שוב? אז התשובה היא לא. אתה צריך כאדם לנהוג בו כאילו זה לא קרה. זה המובן שסלחת. אתה גם יכול להזמין אותו לשתות תה כאדם. אבל אתה לא חייב על אינקומפטנטיות לעשות כאילו זה לא קרה. לכן השאלה על איך נוהגים, מה פירוש להחזיר את היחסים כפי שהיו, זה לא מכל אספקט שהוא, אלא מהאספקט האנושי. אתה מתנהג כאילו, כאדם, הוא לא נפגע. זה לא אומר שהוא לא נפגע כאינסטלטור. בבקשה. המיקרופון שלך סגור כנראה. שומעים? כן. אתה נתת הרצאה מאוד מעניינת כפילוסוף, אבל אתה... קבעת כמה עמדות סוציולוגיות באשר לקהילה מעובה וקהילה אחרת, ובמיוחד בדוגמה של הקולקים, אתה בעצם השקת לנושא מרקסיסטי של, של קהילות, שגם אם אנחנו לא מרקסיסטים, אנחנו מאמינים שקהילות ואומות וחברות נבנות על בסיס כלכלי. ואיך התיאוריה שלך מתיישבת עם הגישה המקובלת לגבי בסיס כלכלי של, של חברות, של קבוצות וצווים מוסריים בתוכם? מה שהמרקסיזם אומר זה שמערכת היחסים הבסיסית בבני אדם היא מערכת יחסי הייצור.
אבל לא נוצרת קהילה. מעמד הפועלים הוא לא מעמד, עד שלא נוצרת בו תודעה מעמדית ואחווה מעמדית. ולכן היחסים המעובים שם הם אמנם מבנה על יחסי ייצור. הקשר הסיבתי הוא זה שיחסי הייצור משפיעים על מבנה העל. אבל מה שעושה את המעמד הזה למעמד בעל תודעה, בין היתר ובעל זיכרון, זה ביותו בעל תודעה ובעל זיכרון. זה לא רק יחסי הייצור בפני עצמם לא יוצרים מעמד במובן המרקסיסטי. לכן אני לא רואה פה ניגוד. מה שמרקס היה אומר במקרה הזה, ואני חושב שזה היה הניסיון בדיוק להחליף את רעיון האחווה עם הרעיון הסולידריות. והסולידריות, הבסיס שלה לא יהיה לאומי, אלא הבסיס שלה יהיה מעמדי, על פי האופן שבו אנשים נתונים ביחסי ייצור מסוים. והקטע הקשה היה כאשר הייתה התמודדות במלחמת העולם הראשונה, כשהייתה פנייה, אמונים, לא לצאת למלחמה על בסיס סולידריות לאומית, ולראות את עצמם את הפועלים כסולידריים עם בעלי המעמד, עם אותו מעמד בארצות אחרות, וזה לא עמד באופן סוציולוגי, מה שאתה קראת, לפני הניסיון. הם לא עמדו בניסיון. אלה הם שאלות היסטוריות חשובות, אבל אני פה תיארתי עיקר שהחלק הסוציולוגי לא היה קטן מאוד. זו אובזרבציה שכל אחד מאיתנו יודע, שבחברויות או במשפחה, להיסטוריית היחסים יש חשיבות, בעוד שעם זרים בדרך כלל אין לנו שום היסטוריית יחסים. ולכן דווקא הסיפור המרקסיסטי, לפי דעתי, מחזק את מה שאמרתי. הוא לא אומר שבסיס הקהילה, קודם כל יש איזשהו זיכרון שיוצא, יכולה להיות שבסיס הקהילה זה אנשים שנקלעו לאיזשהו מצב קיומי באיזשהו מקום, והם. זה יצר מערכת שלמה של זיכרון מעובה. לכן אני חושב שבדיוק ההבדל בין להיות אנשים עובדים ולעומת אנשים שנמצאים במעמד בעל תודעה, זה ההבדל שעושה את ההבדל. האמש. כן, עכשיו. בתפילות הימים נוראים, ראש השנה ויום כיפור, מה בעצם, איזה סוג סליחה אנחנו מבקשים? ובייחוד, מה אנחנו בעצם משליחים בתשליך? אני אגיד קודם כל משהו על תשליך, אבל אל תשליך מזה על השאלה הראשונה, שנראית לי אחרת. אני חושב שאחת הבעיות בתשליך, כמו גם ב... בסעיר לעזאזל, היא שיש הרגשה שיש, שבאיזשהו מובן המטאפורה לא מוצלחת, שהסעיר לא נושא אבונות. הנצרות הפכה את בן האל לנושא האבונות, למי שמחפר על האבון. זוהי ההקרבה האולטימטיבית למען האנושות. הסעיר נראה, וכך גם הבין את זה הרמב"ן, שזה מסיפור אחר וממקור אחר, השעיר המשולח. והוא אמנם נקבע ונתקבל, וגם התשליך נראה כחלק מסיפור אחר. הייתי אומר, מאיזשהו ניסיון להטמיע ולייהד עבודה זרה. בסיפור של בקשת הסליחה מהאל, אני חושב שבקשת הסליחה היא במובן החזק ביותר. במובן לא שבאותה מטאפורה של הספר או במטאפורה, לא שיעבור קו על הגיעה, אלא שיחזיר את המצב לקדמותו בטרם החטא. זה רק האל יכול לעשות. מה המובן שזה? זה מסובך. בני אדם לא יכולים לבקש להתפלל על מה שקרה. זה לא בידם, מה שקרה זה מעשיו של האל. האל יכול בעצמו לסלוח. בני אדם לא יכולים לסלוח במובן התנכי של לסלוח. היינו לשנות את המצב
את המצב האונתולוגי של העולם. זה רק האל יכול. כך אני מבין את הסיפור. אבל אני מניח שזה רק התחלה לסיבובים נוספים לדעתי. תחום של ההשכחה. כלומר, לא דיברת על חובת שכחה, אם בכלל קיימת, אם יש אזור כזה. כמובן, לא במובן של ציווי שאי אפשר לעמוד בו, אבל אפשר לעמוד באותו עבר שבו עובדים בקורת. מה בדיוק השאלה? כדי שאני אבין, כדי שאני אראה את התחום הזה, אז יש אזור שבו אני מחויב לזכור. כן. של האזור, האם יש דבר כזה, חובת שכחה, או התנהגות כזו שתביא לשכחה? אני חושב שחלק מה... לא תנטור בלבבך, זאת אומרת, החובה היא לא תבוא, לא יודע אפילו מה יהיה הפועל בעברית, אבל... לא לשכון עם זיכרון רע של מישהו ולחזור עליו, וזה של לנטור בלבבך. אני מניח שפה יש משהו ממה שאתה מחפש. אני ניסיתי לומר ששום דבר איננו מחייב שכחה. כלומר, זאת שאלה, יש פה שאלה קלינאית מעניינת, איך, מה עושים עם טראומה? אבל האם שכחה היא אופציה או לא? האם אין זיכרון מודחק שפועל פעולה דיספונקציונלית כזאת שטוב להעלות אותו וחובה להעלות אותו במובן הקלינאי? אלה שאלות מעניינות, אין לי מה להגיד עליהן. השאלה שאתה מעלה, האם יש חובות שכחה? מה שניסיתי לומר זה לא, על ידי ניתוק הקשר בין שכחה לסליחה. אני אומר, להרבה מאיתנו יש הרגשה חזקה שלא באמת נסלח לנו ולא באמת סלחנו עד שלא שכחנו. אבל בדיוק כוחה של הסליחה, אם סתם שכחת, אז כמעט אין פה אקט של סליחה, פשוט שכחת. ואם כדי לסלוח, אתה כמעט צריך לזכור. לי יש שאלה. כן. שמענו כאן לא פעם הרצאות בנושא המוח. כן. בעיקר מאנשי מדעי החיים, פיזיקאים, אנשי מדעי המחשב, והתזה שאתה שומע מאנשי המדע, אנשי חוקרי המוח, זה שהכל זה זרמים חשמליים וכימיה, ואתה יכול לעשות אנליזה של כל מה שאנחנו קוראים רגשות ונפש, למשל זיכרון, על ידי דברים, אולי לא היום, אולי בעתיד הקרוב, הרחוק, נוכל לקמת את זה בעזרת מנגנונים פיזיקליים לעשות את זה. השאלה איך זה ישפיע או משפיע על מה שאתה קורא האתיקה של הזיכרון? אני מקווה שזה... נניח שתהיינה תרופות למחילה ותרופות ל... אני בטוח שכבר יש. שיש כבר. אבל יכול להיות, ונניח שיש תרופות שהן של כיף מתמיד. אתה תהיה נתון ב... יש לנו תרופות כאלה, אבל בלי סייד אפקט. אבל הן בלי תוכן. אתה פשוט כיף לך כל הזמן. התשובה שאין... הייתי חושב שמשהו חסר מאוד בחייך. גם אם היה סימולציה מלאה, היית בחדר סימולציה ובו כל הגירויים על המוח הם טובים. ואתה מבסוט באופן מתמיד כל חייך. הייתי אומר שזה גיהנום ולא... לכן הבעיה של עקרון המציאות כפקח על עקרון ההנאה הוא מרכזי לגבי הערכת עקרון ההנאה. ולא הייתי מקבל את הסיפור. עכשיו, לגבי המוח, או לגבי בכלל הנפש,
תמיד זיהו את הנפש עם המכונה האחרונה שהכיר. אריסטו עוד מדבר על כינור, אחר כך דיברו על שעון, אחר כך על מכונת קיטור. אצל פרויד אין ספק שמכונת הקיטור היא קריטית, לכן גם יש לך מחנות הידראוליות, לחצים ושיווי משקל, הכל. ולאן הולכת האנרגיה היא שאלה מרכזית אצלו, כאשר המכונת הקיטור היא המודל. כשמדברים על מחשב כנפש, אז השאלה לאן הולכת האנרגיה פתאום הופכת לשאלה לא מעניינת. וברור לי שעוד יהיו עוד הרבה מכונות בדרך עד שנדע משהו להגיד. אני לא מודאג מהאנלוגיות האלה. הרי השאלה האם כולם הניחו דבר אחד, מאפלטון, מהמשל שלו על השעווה ושוב החיים, שזיכרון משאיר עקבות. עכשיו, אני לא יודע אם אתה מסוגל להרים משקלות, אני לא אשאל איפה העקבות בשרירים ליכולת שלך להרים משקלות. עכשיו, אם אתה מסוגל לספר על משהו מן העבר, האם מוכרח להיות איזשהו עקבות? ואם יש עקבות, איזה, מה התוכן של העקבות? עכשיו, כל השאלות האלה הן שאלות מעניינות, וחלקן הן מטאפוריות. מצב המחקר הוא נראה לי כל כך רודמנטרי, כל כך מקרי. פלנריות זוכרות, ואלה זוכרים, זה עוד הכל נראה לי עוברי. יש מחירת יתר של הממצאים, מכל מיני סיכול, מהשגת תקציבי מחקר עד לכל מיני דברים אחרים שאתה מכיר. אני, כשנדע יותר, נדע יותר. יכול להיות, יום אחד כנראה שהסיפור ייראה אחרת, אני מניח. כרגע זה הסיפור, מאז אפלטון עד עכשיו, הוא נראה פחות או יותר באותם מונחים. טוב, אנחנו נסיים כאן. תודה לפרופסור מרגלית, תודה לקהל.